שיף, שתכיר. עוד טעות כזאת ואתה תגיע הביתה ברגל, אתה מבין? איזה ילד חמוד, אה? זה נראה לך כמו משחק? שמעת איזה? מלשוקה! אל תאכלי אותנו. תשמרי עלינו. אנחנו נדאג לך. ילד! מה אמרנו לך לא להתעסק איתנו? את תכווני לעיניים. זה חברה שלי. עכשיו אני מבין למה זרקו אותך מקורס קצינים. אני חולה נפש. מה אמרת? מה, אתה הולך לראות בי? אתה רוצה לחזור הביתה, נכון? בוא נלך מפה. ירון,